אולפני לירון, אולפן הקלטות מקצועי ברמת גן. רוצים לתת שיר במתנה? רוצים להגשים חלום ולהקליט שיר? נשמח לראותכם באולפני לירון. התקשרו עכשיו והזמינו מקום עוד היום. ויברא אלוקים את האדם בצלמו, בצלם אלוקים ברא אותו. ויבן השם אלוקים את הצלע אשר לקח מן האדם לאישה, ויביאה אל האדם ויברך אותם אלוקים, ויאמר להם, פרו ורבו ומלאו את הארץ, ונאמר, על כן יעזוב איש את אביו ואמו, ודבק באשתו, ויהיו לבשר אחד. ריבונו של עולם, הריני באה לפניך בשמחה רבה להודות לך על שהחיתנו וקיימנו לזמן הזה, וזכיתי להיכנס לחופה עם חתני המיועד לי, דניאל בן אתי. אבינו שבשמיים, אני רחלי, אני צוות היום, מוכנה להינשא לדניאל בקדושה ובתארה על ידי חופה וקידושין ושבע ברכות. יהי רצון מלפניך שתיתן לי את האיש שאני נכנסת לחופה עמו בסימן טוב ובמזל טוב לאורך ימים ושנות חיים, ונגילה ונשמחה יחד בבנים ובבנות ורוב טוב. שמח תשמח רעים אהובים, כי שמחך יצירך בגן עדן מקדם. ברוך אתה משמח חתן וכלה.